שלום, אני רוצה לדבר איתכם בדקות הקרובות על איך תהפכו את הבינה המלאכותית ליתרון המנצח שלכם בעולם המשפט. אבל לפני שאתחיל, אני רוצה להציג את עצמי ממש בקצרה. שמי סיגל מגד רוזן, ואני עורכת דין כבר כמעט 30 שנה. אני יועצת משפטית בחברות טכנולוגיות, ולמעשה מנהלת מחלקות משפטיות כבר למעלה מ-17 שנה. בשנת 2019 אני הקמתי פורום שעסק ב-legal tech ובייעול העבודה של יועצים משפטיים במחלקות המשפטיות. הפורום הזה הוקם במסגרת ארגון היועצים המשפטיים ה-ACC, ולמעשה כאשר פרצה מהפכת הבינה המלאכותית, הפעילות של הפורום הורחבה וכללה גם את נושא בינה המלאכותית. ומאז אני מעבירה הרבה מאוד תכנים שקשורים לעבודת היועץ המשפטי בתחום הבינה המלאכותית, כולל סדנאות פרקטיות, סדנאות hands-on שבהם אנחנו עושים ממש תרגול של עבודת המשפטן בבינה מלאכותית, ואני מלמדת איך לעבוד עם בינה מלאכותית ואיך לייעל את העבודה של עורכי דין שימוש בבינה מלאכותית. ואני רוצה רגע להתייחס למה שבעצם קורה לנו בעולם העבודה שלנו בשנים האחרונות, ואני חושבת שהגבינה קצת זזה לנו, במובן שיש התפתחות אקספוננציאלית של טכנולוגיות משפטיות וטכנולוגיות AI, כל הנושא של מהפכת ה-Gen AI לא פוסח על שום תחום בחיים שלנו וגם לא על התחום המקצועי שלנו ולעבודה המשפטית. אני חושבת שבמקביל לתהליך הזה בעצם יש עלייה בכמות הרגולציה ובמורכבות של הרגולציה שאנחנו מתמודדים איתה. יש גם גידול בכמות של מסמכים שאנחנו כולנו כמשפטנים מתמודדים איתם, גם מבחינת גידול בכמות וגם מבחינת אורך והמורכבות של המסמכים שאנחנו צריכים לקרוא. ויש לנו עומס הולך וגדל בעבודה וצורך הולך וגדל מקביל ביעילות בעבודה. ובנוסף לכך, אני חושבת או במקביל לכך, כעורכי דין, כמשפטנים, כשופטים, אנחנו מטבענו שמרנים וחוששים משינויים, וחוששים מטעויות, שואלים את עצמנו האם הטכנולוגיה אולי תתפוס את המקום שלנו, ואני קוראת לכל העניין הזה למעשה הפסיכולוגיה שמאחורי הטכנולוגיה, ואני חושבת שיש המון אלמנטים פסיכולוגיים מאחורי אימוץ טכנולוגיה, ואני ממש לא חושבת שאימוץ של טכנולוגיה חדשה זה אך ורק עניין טכני. וכדי להתגבר על החששות האלה, אני חושבת שצריך להכיר את הטכנולוגיה היטב, צריך ללמוד אותה, צריך ללמוד לפתוח בה ולהתנסות בה בצעדים קטנים, וזה ככה איך שאני מאמינה שצריך לעשות את הצעדים הראשונים לתוך עולמות הבינה המלאכותית. ואם אנחנו נשתמש בבינה מלאכותית, אז אנחנו נשיג הרבה מאוד תוצאות. אנחנו נוכל לעבוד בצורה הרבה יותר יעילה, נוכל לחסוך בזמן ומשאבים. כמו שאמרתי קודם, אני חושבת שכמות העבודה שאנחנו צריכים להתמודד איתה הולכת וגדלה, אבל לעומת זאת, המשאבים שלנו לא גדלים באותה צורה. הם נשארים סטטיים או אפילו לעתים מצטמצמים, ובינה מלאכותית עוזרת לנו בעצם לסגור את הפער הזה. באמצעות בינה מלאכותית אנחנו נוכל לעבוד באיכות יותר גבוהה, לעשות בקרת איכות על העבודה שלנו, למנוע טעויות ולעבוד בצורה שהיא יותר מדויקת. אנחנו נוכל גם להפחית את העבודה הטכנית שאנחנו עושים, עבודה אולי שהיא מאוד רפטטיבית, ולפנות זמן למשימות שהן יותר מאתגרות, משימות שבהן נדרש שימוש רב יותר בשיקול הדעת שלנו, משימות שהן יותר אסטרטגיות וחשובות לנו, וכל הנושא של ניהול זמן בעצם חוזר להיות בשליטה שלנו, כי ברגע שמתפנה לנו זמן אנחנו יכולים לנהל את הזמן שלנו בצורה שהיא הרבה יותר טובה. אז איך אנחנו בעצם מתחילים? אני חושבת שהצעדים הראשונים הם הצעדים המורכבים או הקשים ביותר, וכמו שאמרתי קודם, אני חושבת שצריך להתחיל בבייבי סטפס, בצעדים קטנים, ובאמת להכיר את הבינה המלאכותית, להכיר את היתרונות והחסרונות שלה, ואיך להשתמש בה בצורה אפקטיבית ומדויקת. בסדנאות שאני מעבירה, אני מתייחסת לכל השלבים האלה, שאני שמה דגש מיוחד על יישום ותרגול פרקטי.
אני יכולה לחשוב על לא מעט דוגמאות לייעול של עבודה של שופטים בשימוש בבינה מלאכותית. למשל, סיכום עדויות ארוכות, זיהוי נקודות מפתח וסתירות, עיבוד של חוות דעת של מומחים טכניים, עיבוד שלהם לשפה שהיא יותר נגישה ופשוטה להבנה, וסיכום של חוות דעת. אפשר גם ליצור ציר זמן מאירועים מתוך מסמכים שונים, ולעשות אינטגרציה בעצם של המסמכים האלה לציר זמן מאוחד. אפשר לנתח כתבי טענות, לפרק אותם לרכיבים מרכזיים, לזהות את המבנה הלוגי שלהם, ולעשות השוואה גם בין הטענות או העמדות של הצדדים השונים. עוד יישום זה ניתוח וסיכום של פסיקה וספרות משפטית, וכמובן גם כתיבה של החלטות וכתיבה של פסקי דין. אז אני מזמינה אתכם בעצם לשמוע הרצאות נוספות שלי, שבהם אני אוכל ללמד אתכם יותר על איך אפשר ליישם בפועל בינה מלאכותית, לצורך כל היישומים האלה ולצורך ייעול העבודה שלכם ופינוי זמן למשימות נוספות שאתם לא מספיקים לעשות היום. אז אני אשמח להשתמע בהמשך. תודה רבה.